לווה רשע ולא ישלם. אדם שלוקח כסף מבן אדם ולא מחזיר לו הוא רשע. לקחת, תחזיר. אני לא מדבר על הלוואות בריבית חס ושלום, זה רשע מי שמלווה. אבל לקחת 100,000, תחזיר 100,000. לקחת 25, תחזיר 25. לוקח 25, אומר אין לי להחזיר והולך מטייל, אוכל ארוחות בוקר. זה רשע. החיים שלו ייראו ככה. לקחת בן אדם 10,000 שקל, הבן אדם מצב קשה, כך תחזיר לו את ה-10,000. אין לך, אני מבין, אבל אם אין לך יותר לאכול, מסעדות, טיולים, נסיעות, קניות שלא צריך, מתיר לעצמך דברים מותרות, אתה חייב 10, את 10 רשע אתה. יש בן אדם ממול שצריך את ה-10 שלקחת. הולך מטייל, מוציא לכולם את העיניים, בזמן שיש אחד שנתן לך את העיניים שלו, והוא לא יכול לראות בגללך. זה אומר את הגמרא, לווה רשע לא ישלם. איזה רשע אתה? לקחת, לא החזרת? מלא אין לך להחזיר, אני מבין. אבל עוד הלכת, קנית? נעליים חדשות, בגדים חדשים. אתה חייב לבן אדם כסף. אתה חייב כסף לבן אדם, לקחת ממנו. אבל אני מכיר בן אדם שלפני שהוא קונה לעצמו משהו, הוא חייב למישהו. הוא אומר לו, לא נעים ממך, יש משהו שאני צריך לקנות לבית. אני יכול לקנות? איזה בן, איזה, זה יהודי. זה בן אדם אנושי. הוא חייב למישהו 10, 20, 30, 100,000, 5 שקל. אומר לו, שמע, יש לי פה 5 שקל, אני יכול להחזיר לך אותם. אבל אני יכול ב-5 שקל לקנות משהו לבן שלי, חסר לי. תראה איזה בני... איזה... לווה רשע ולא ישלם. ואומר, הרבי הקדוש, רבי דניאל פריש, כותב בספר, ביאור מתוק מדבש. וכך הוא מביא בשם גדולי העולם ורבותינו. לווה רשע ולא ישלם, זה ילדים להורים. שכל החיים ההורים שילמו לילדים, שילמו על הילדים, שילמו למען הילדים, קנו לילדים, עשו, עבדו, תרחו, עשו, נתנו, כל החיים. ואתה דבר אחד לא יכול להחזיר להם? לכבד ולאהוב אותם. איזה רשע אתה.